רציתי לספר לכם על ועדת הנחות, ועדה שבשש שנים האחרונות אני יושב ראש שלה, ועדה חשובה מאין כמוה, ועדה שמתעסקת בצרכים הכי קריטיים של אנשים בתקופות הכי קשות שלהם בחיים, ועדה שנותנת הנחות בארנונה, ועדה שעוזרת בחינוך, בטיפולים רגשיים, ועדה שעוזרת בצרכים רפואיים, בטיפולים רפואיים. הבעיה עם הוועדה הזאת שהיא לא מתוקצבת מספיק. כשנכנסתי להיות יושב ראש הוועדה לפני כמעט 6 שנים, ביקשתי להעלות את התקציב. התקציב שלו במשך 30 שנה היה 100,000 שקל. 100,000 שקל על כל מועצה אזורית מעלה יוסף, לעזור לכל הצרכים שאנשים צריכים. הצלחתי להעלות אותו בעוד 50,000 שקל במלחמות קשות מאוד, אבל עדיין זה לא מספיק. ביקשתי בישיבות מליאה שנלחמתי על העלאת התקציב, להשוות את תקציב הוועדה לתקציב המסעדות של מועצה אזורית מעלה יוסף, שאנשים יושבים במסעדות, שירוכים, יש ביקורים של ראש המועצה, להשוות את התקציב לתקציב ההסעדות. לא הסכים, גם לא סיפרו לי מה תקציב ההסעדות. חשוב מאין כמוהו לתקצב את הוועדה הזאת בתקציב הרבה יותר גבוה ולחזק אותה. הוועדה הזאת נוגעת באנשים בנקודות שהן הנקודות שפל הכי נמוכות שלהם. שם צריך לנגוע בתושבים, אותם צריך לחזק, וזה חשוב מאין כמוהו. וזה מה שאני אעשה כשראש המועצה הבא של מעלה יוסף.